טוב, ועכשיו תיכנסי קודם כל איזה ככה לנשימה עמוקה, תמלאי את הבטן, את הטבור באוויר, תנשפי כל האוויר דרך הפה. הבטן נכנסת וכל האוויר יוצא. לוקחת אוויר מהאף, מנפחת את הבטן, את הטבור, ומכניסה את כל האוויר. עוד פעם, מהאף לקחת אוויר, מהאף לקחת אוויר, בדיוק, ולנשוף מהפה. עוד פעם, לקחת מהאף, לספור עד ארבע, למלא. להרגיש את כל הבטן מתרוקנת. עוד פעם, לקחת מהאף, למלא. ולרוקן. תמשיכי עוד רגע, זאת היא נשימה מקודשת. הנשימה המקודשת הזאת מכניסה אותך למרחב הבריאה הבראשיתי. המרחב שממנו הכל אפשרי. בסדר? אז קודם כל תיכנסי לשם, תרגישי את השקט, השלווה, את כל הגוף שקט, רגוע. אנחנו הולכים לעבור תהליך טרנספורמטיבי שבו אנחנו הולכים לשחרר משהו משמעותי ברמת האנרגיה שמשפיע על רמת הנפש, שמשפיע על רמת הגוף הפיזי שלך. עכשיו, אחרי שאת ככה יותר שקטה ורגועה, נשימה רגועה, הגוף כולו שקט, רגוע ורפוי, תחזרי אחריי, כאן ועכשיו. כאן ועכשיו. אני מחבקת, משחררת וממיסה. מחבקת, משחררת וממיסה. את הישות ששמה? את הישות ששמה? אסתמה של האור. אסתמה של האור. יפה. עכשיו ייצאו ממני צלילים מסוימים. תני לצלילים האלה להיכנס. ואיפה, את יכולה לראות איפה יושב המעיין של האסתמה של האור? כאילו, את יכולה לראות אותה בגוף, את הישות הזאת, איפה היא נמצאת בגוף שלך? איפה? בכתף השמאלית? כן. איזה גודל היא? עכביש טרנטולה דוחה. איך? עכביש כזה. אוקיי. והיא יושבת שם, בכתף השמאלית שלך? כן. איזה צבע היא? שחור. והיא שולחת איזה זרועות כמו תמנון למקומות אחרים בגוף? שולחת קורי עכביש. קורי עכביש לכל הגוף, נכון? כן. יופי. אז אנחנו יודעים איפה היא, אנחנו יודעים את הגודל שלה, יודעים את הצבע שלה, ומה שאנחנו הולכים עכשיו זה להעמיס אותה. אני עושה את זה בעזרת צלילים שיוצאים דרך הקול שלי ובעזרת תקיעת שופר. את מאפשרת לצלילים, צלילים יש להם כוח חזק, להעמיס את הישות ששמה אסתמה של האור. בסדר? את מוכנה? כן. יופי. עכשיו, כשאת מרגישה יותר שקטה ורגועה, שהישות אסתמה של האור נמסה, תחזרי אחריי, כאן ועכשיו. כאן ועכשיו. אני מחבקת, מעריכה ואוהבת את עצמי. אני מחבקת,
מעריכה ואוהבת את עצמי. כאן ועכשיו אני בריאה בגוף, בנפש ובנשמה. כאן ועכשיו האור שלי בעין מתחדש באופן הרמוני. כאן ועכשיו האור באלף והאהבה שבתוכי מתבטאת במלוא העוצמה. אני מבטאת את עצמי בעולם בחופש. עכשיו תני לצלילים שעוברים דרכי להתאים ולמלא את המקום שבו הוצאנו את הישות הזאת המנובלת מתוכך, להתאים אותה באור, באלף, באהבה, באנרגיה של הריפוי. עכשיו, רגע לפני שתפקחי את העיניים, אני רוצה שתבדקי שנית. כמה נוכחת, אם בכלל, הישות ששמה אסתמה של האור בתוכך מאחד עד עשר, שעשר זה הכי הרבה. כמה היא עכשיו? שתיים. ממש בדיוק כמה שאני ראיתי. אז עכשיו אני אספור עד שבע. רק לאחר מכן תפקחי את העיניים. תפקחי את העיניים, תרגישי את החופש, את השמחה, את הבריאות, את השלווה, את האומץ, את הנינוחות, את החופש, את האהבה שיש לך לעצמך ולכל הסובב אותך. כשתפקחי את העיניים, תרגישי ותבחרי להיות מחויבת למילים שאמרת היום, למילים שאת בוחרת לאהוב את עצמך, לבטא את עצמך, להיות את עצמך ולא לאפשר לשום דבר חיצוני להוריד לך את האנרגיה ולהמיס עוד ועוד ועוד את הישות ששמה הגורמת לאסתמה של האור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש ושבע.